אהלן, אני יותר נרגש לספר להסכם עם חברת קשקאו, השיתוף פעולה עם קהילת החשדניסטים, ותראו איך זה עושה נראה ואיך אני מנהל את החנות שלי שם, אחרי הפתיח וההסכם המטורף שהיה. יאללה ביי. טוב, אני מקווה שרואים את זה מספיק טוב. זה בעצם המערכת של קשקאו. ככה דרך אגב נראה האתר שאני בניתי. קשקאו לקח לי בערך, לא יודע כמה שעות. זה המוצרים, נכנס נגיד למוצר הזה. אפשר בעצם לעשות הזמנה. פרטים. הכל מאוד מאוד פשוט, עכשיו תראו איך זה גם נראה בתוך המערכת. אז כמו שאתם רואים, זה הדף אפיליאט. יש לכם, ברגע שאתם נרשמים דרך הלינק שלנו, יש לכם את הלינק פה למטה בווידאו, וברגע שאתם נרשמים יש לכם חודש ראשון בחינם וחודש שני ב-50%. זה הנחה של כמה מאות שקלים טובות, מיוחד למתחילים. ובעצם פה אני יכול להיכנס למערכת של קשקאו. מערכת מאוד מאוד זמינה, נגישה, יש את כל הדברים בצורה ברורה, גם לאנשים לא טכנולוגיים. תבינו כמה זה פשוט, יש פה את כל הפיצ'רים שאפשר להוסיף, כל מיני תוספות, אימייל מרקטינג, חשבוניות, חשבונית ירוקה, יש פה את כל ההטמעות האלו בתוך המערכת, שזה מגניב, לא צריך להשתמש בשום דבר חיצוני. פה למעלה אני עושה עריכת אתר וכניסה לאתר. ותבינו כמה שזה פשוט, אתם בעצם פה בוחרים תבנית מסוימת, בחרתי פה תבנית שנראית ככה. פשוט עליה הוספתי את כל מה שאני רוצה, זה ממש ברמה, מי שיודע טיפה יתעסק עם אתרים, יהיה לו נורא קל. אני פה נגיד לוחץ על המוצר, אני יכול פה כמה מוצרים להראות שיהיו בשורה, נגיד אם אני רוצה שתי מוצרים בשורה, או לשמור שלוש מוצרים בשורה, אוקיי? אתם רואים גם איך זה נראה בתור מוביל בקטן, שזה גם מגניב, ועוד פיצ'ר מגניב שלהם. אני הולך פה לתוכנית שותפים שבניתי את העמוד הזה אתמול לגמרי מאפס. ממש פשוט, שמתי פשוט כותרת, שיניתי פה את הכותרת, הוספתי תוכן, אתה יכול בתוך התוכן ממש לשחק עם כל הדברים נורא בקלות, זה הרבה יותר נוח מוורדפרס, למי שיש ניסיון מוורדפרס, צבעים, גופנים, הכל, כמובן שמי שיש ידע בקוד, אתם פשוט מושכים את זה מפה ושמים כותרת. לקח לי בערך חצי שעה ועשיתי דף אפיליה שנראה ככה, שמתי תמונות טיפה, מאוד פשוט. מי שגם נרשם דרכנו יכול לבקש מאיתנו את ההדרכה שלנו, פשוט לשלוח את זה לאימייל שרשום למטה ביוטיוב, או אם זה פוסט בפייסבוק אתם יכולים פשוט להגיב. זהו, אתם פשוט דרך הלינק שלנו מקבלים חודש חינם פלוס 50% לחודש השני, ובעצם אנחנו גם כמובן מדריכים עמלה כלשהי מהדבר הזה. אתם מוזמנים לשאול שאלות חופשי, אם אתם צריכים עזרה עם החנות שלכם, יש לכם אימייל גם לשלוח ואז נוכל לעזור לכם. בנייה של חנות היא בדרך כלל סביב 2,000 ש"ח לבניית חנות ממוצעת, אם זה המון מוצרים זה יותר. אם אתם צריכים שיתחזקו לכם, זה לא בטוח שאנחנו נוכל לעשות, אבל תלוי מאוד בצוות שלנו באותה תקופה. ומה שתודה על הצפייה, יאללה ביי.